חברים, הגעתם לעוד סרטון עם גילי, אז כפי שאתם מבינים, יש לי עוד סרטון. אבל אני לא רוצה להגיד לרשום לערוץ, יש לי רק דבר אחד לשאול אתכם. אם אתם רוצים שאני אעשה חלק 2, חלק של הבית ספר הכי גרוע, תכתבו לי בתגובות. ואיזה סרטונים אתם רוצים שאני אעשה. וכן, פליז תרשמו לערוץ, כי זה ממש יעזור לי, ותתנו לייק לסרטון. אז יאללה, מתחילים בסרטון. והיום אני רק אומרת איך קוראים לסרטון קוראים מי מצא את החיה המוזרה הזאת. ואם אתם לא יודעים איזה חיה מוזרה אני מדברת, אתם תראו בהמשך. אין לה שם נראה לי, אבל היא עושה כזה קול מוזר קטן. יאללה, בואו נתחיל. ליה ומאי, אתם זוכרות על המקום הזה שגיליתי לכם של החיות המוזרות האלה? כן, שייך לבדוק, פליז. ברור שכן, יאללה בואו למעלית, זריז. חייבות לבדוק על החיה הזאת. וכן, אחותי נראה לי כבר אמרה את זה. אתם רוצים חלק 2 של הבית ספר הכי גרוע? אם כן, תכתבו בתגובות, כי הבית ספר הזה ממש לא טוב לאחותי. אז כדאי לכם לכתוב מהר. עדיף ללכת לבית ספר הזה או לא? וחלק 2 יבוא בהמשך. אז יאללה. כי חלק 2 יבוא ביום אחר. אז יאללה, בואו איתנו. ואתם זוכרים, אמא תכף מולידה, ואנחנו גם תכף טסים. עוד כמה ימים. בינתיים, נראה לי שעוד איזה 3 ימים. נהיה בשדה תעופה, ואנחנו נצלם לכם תמונה. אני מבטיחה לכם. יאללה, בואו נעלה לקומה השלישית. סליחה על הרעשים ברקע. באמת סליחה על הרעשים ברקע, זה פשוט אח שלי והוא באמת מצליח. אז יאללה בואו. אוקיי, זה אמור להיות כאן, אני כבר הראיתי לך את זה. אוקיי, הנה. לא נפתח. אומייגאד, מה זה? רגע, טוב, זה נראה לי. כן, זה יהיה פה. וואו, אנחנו חייבות למצוא את החיה הזאת. יאללה, מי בא איתי? אני לא יודעת אם אני יכולה עכשיו. גם אני לא. רוצה שתיכנס לי שם באמצע הלילה, אף אחד לא יודע. לא יודעת, אני מפחדת. אוקיי, אולי ביום אחר. בנות, לאן אתם הולכות? אתם מחנות משהו בידיי? לא, טוב, אז אני אלך לחדר שלי. תעשה את זה ביום אחר. שלא בכלל, לא נראה לי שאני אביא את זה. ושינוי שם לסרטון. הסרטון קוראים מי תגנב באמצע הלילה למצוא את החיה המוזרה הזאת. אוקיי, אני מתקרקנת, סתם אני יושב לי כאן, והבנות בינתיים אנחנו לא יודעת מה שהם יתחילו לעשות. אני סודרת את הבית ספר הזה, רק אומרת. פליז, מה יש? שהגיע הלילה. נראה לי אני צריכה ללכת לישון. כבר התחיל להחשיף. מאוחר. יש לי עם פיג'מה. היום אמא שלי צריכה להגיד לי תודה, היא לא אומרת לי ללכת לישון. אני הולכת לישון לבד. אני עייפה. רק אל תשכחו לשים לייק לסרטון ולהירשם לערוץ. סליחה שאני אומרת את זה. פשוט רוצה כבר, כי אני רוצה להגיע ל3,000 עוקבים, ואני צריכה את העזרה שלכם. טוב, לילה טוב. קוראת, זה הבנות. בנות, מה אתם עושות פה באמצע הלילה? סתם, רצינו לראות איפה אתם. אוקיי, לכו לישון. כן, בנות. למרות שמחר אין בית ספר, כאילו אין גן כי שבת, אבל עדיין. אני מעדיפה שתלכו לישון. אוקיי, לילה טוב בנות. לא צריך שתשב לידינו היום. איזה בוגרות, אפשר גם ביום אחר? לא, רק היום. טוב, לילה טוב בנות. לילה טוב בנות. ראיתי לא רוצה שנשאר, איזה כיף. שתוק. סורי. יאללה. מוכנה לכתיבה. ברור. בנות, תחליפו לי פיג'מה. טוב. יאללה, בואי. אבל למה נעשה את זה?
לא יודעת, אני חייבת לעשות את זה. חייבת להשיג אותו. אבל למה לבד? לא יודעת, זה יהיה מצחיק. כי האחות שלנו כל הזמן תרצה אחד אחר. ואת מכירה אותה. נכון, יאללה בואי נלך. יאללה, בואי נלך. וואו, הגענו. אני לא מאמינה שהגענו, שקט. שומעת השינה. חשבתי תדע שאנחנו פה. נכון, שמענו את המקום הזה כבר מלא זמן. אבל הסער סגור. אל תדאגי, אני יודעת איך לפתוח אותו. אוי נו, מה היד והסיצת שלך? ברור. תורה, קלות. גאונה אחת. יאללה, נראה לי שיש פה מלא חיות כאלה. ברור, לא מאמינה. אני הולכת לחפש שם רגע. אני באה איתך. וואו, תראי, יש פה מכונית של החיה הזאת. אני באה. וואו, מה זה? זה קרוון, אולי יש שם מישהו. תפתחי. רגע, בואי נבין את הקרוון הזה. לא, אין שם אף אחד. תראי, אומייגאד. נתקעתי. שקט. אני אוציא אותך. למה היא? טוב, בואי נחזור את זה למקום שאף אחד לא יודע. יש פה את הבית ספר שלהם. טוב, יאללה, אני הולכת לחפש. בינתיים תישארי פה. אבל איזה את רוצה? כזה של בית מלון. אנחנו לא בבית מלון. אבל זה מתאים לבית מלון. בית שלנו מתאים לבית מלון. הוא כזה של ספורט. בת ים את רוצה? לא, בת ים זה יותר טוב. הנה, מצאתי משהו. תראי, זה טוב. אז צריך זו. בוא נביא עוד אחד. אבל אחד ביום. גוד, יש פה בנות. אבל נראה לי בנות קטנות. זו שבטו שאני כאן. 2. מגניב. יאללה, בואי נגזגז מפה. נגזגז. מהר. נו הביתה לקומה השלישית. ורק שאלה קטנה. איזה יודע איך קוראים לחיות האלה? שיכתוב לנו מהר בתגובות. ותכתוב לנו גם רעיונות לסרטונים. יאללה, בואו נפתח את זה. לכו לישון מתוקים. לילה טוב. זה המיטה שיש לי אמא ואבא. כי הם זו. זה מהר. הוא לא רוצה לישון. הוא חייב לישון. הוא לא רוצה. הוא כנראה יש מקום רק לך. נסקיב אותו כאן לישון. מה את אומרת שנישן פה? לא, זה יהיה מוזר. בואי נשים את זה. את זה. שיליים בבוט. לא את הכחול ולא את הוורוד. צודקת. אבל אסור שאף אחד איתה. חייבים לקחת להם את פסל הזה. כי זה פסל מכוער. נשים פה. מה? הוא בורח. לאן הוא בורח? לא, הנה, תראי אותו, הוא רוצה לברוח. הוא רוצה להביא את הפסל. זה הפסל שלהם. לא, בואי נשים את הפסל. זה לא הפסל שלהם, זה סתם. מה זה, הוא דופק על זה? אני לא מאמינה. יאללה, בואי נלך מפה. בואי למיטות. סבבה. בנות, מישהו עושה רעש. אני לא שומעת את עצמי. לא, רק שמעיה תדע. שמעיה הכי תכעס. יו, אנחנו חייבות שאבא יישב לידינו. נכון, בואי נגיד לאבא. רק נשים את הפסל במקום סודי. חכי. נער את אבא, נגיד לו שלא הצלחנו לישון. שקט, תסתתך בורה. איפה אבא? אנחנו לא מצליחות להירדם. מה קרה, בנות? אנחנו רוצות שתשב לידינו. 1 בלילה, בנות. אבל פתאום התעוררנו. טוב, אני אבוא לשבת לידכם. קודם בלילה הייתם מגיבורות, עכשיו אתם לא יכולות. איפה הבובות שלך? לא יודעת. נקנה חדשות. לא צריך. זה פה חצי שעה. טוב.
כעבור חצי שעה, כשהגיע הבוקר, מה קורה פה? אוקיי, יש שירותים. פתחתי את הסרט. יו. טוב, בסדר. זה היה טוב. אבל חברים, רציתי להודיע שכאן נגמר עוד סרטון עם גילי. מקווה שתהנו. ואמרתי עוד פעם, ואני חוזרת על זה. תנו לייק לסרטון, תירשמו לערוץ, וגם תכתבו בתגובות איך לקרוא לכלב או לכלבה. או אתם רוצים שנביא כלב או כלבה, וגם יש עוד שאלה, תכתבו לנו בתגובות. כאילו, בא לי לומר לכם, בא לי שתכתבו לנו בתגובות גם איזה עוד סרטונים לעשות, כי אני לא יודעת. מהר, הבנות נקמות, ואני יודעת בנות, אני ראיתי את הסרטון הזה ואתם גנבתם את החיות האלה בלעדיי. סליחה, מה היה? הכל בסדר בנות. ביי, נראה לי. יש לי שירותים.